תפסנו את הרמטכ"ל ככה באמצע התרחת שלנו, לשאול אותו כמה שאלות שאתם בחרתם. כן, היה אחראי. כן. אז חינכנו את הבסדר. עכשיו אנחנו עוברים לשתות קפה. כמה סוכר אתה שותה? אני בלי סוכר. בלי סוכר. אני אחד. איך אתה שותה את הקפה שלך? הוא היה בעיה רצינית. אני רוב חיי שותה קפה שחור. בשנים האחרונות התברגנתי והתפנקתי והתחלתי לשתות אספרסו, ואני שותה הרבה מאוד כוסות קפה, לדעתי מעל 10 כוסות ביום. מה האימוג'י שאתה משתמש בו הכי הרבה? עם המשקפי שמש. מה הדבר הראשון שאתה עושה כשאתה מגיע הביתה? החליף בגדים ב-18 שניות בערך. ברור. זה טיול שאחרי הצבא, איפה אתה חושב שתעשה? הבת שלי חזרה היום בבוקר מטיול בלאוס, נשמע את החוויות שלה ונחליט. מדע א' או ב'? אני מעדיף תמיד להיות על ב'. איזה מחזור גיוס אתה? אני נובמבר 78. זה עוד חודש, 40 שנים. נו, ובגיל 18 חשבת שתהיה רמטכ"ל? לא חשבתי שאני אהיה רמטכ"ל, חשבתי שאני אעשה קורס קצינים. הייתי בטירונות חייל טוב, הייתי חניך מצטיין פלוגתי, וככה היה ברור שאחרי נצא לקורס מקים ולקורס קצינים. איזה טיפ היית נותן למפקד מתחיל? תלך עם הדבר שאתה מאמין בו, ותשאל את עצמך מה הדבר שנכון לעשות. לא מה פופולרי ומה נוח ומה קל, אלא מה נכון לעשות. ומה אתה חושב שכאילו כיום האתגרים המרכזיים של צה"ל? האתגר המרכזי של הצבא הוא להיות חזק ולהרתיע את האויבים שלנו. שבסופו של דבר ניצחון במלחמה יבוא רק באמצעות תמרון של כוחות קרקע שכובשים שטח ומכריעים אויב. כשאתה מדבר על לוחם חוד, מה אתה רואה בעצם? אני רואה חייל עם תחושת מסוגלות גבוהה מאוד, עם רוח לחימה, עם אמון ביכולת שלו וביכולת של החברים שלו. אני בחמישה חודשים האחרונים ביליתי הרבה מאוד ימי שישי ברצועת עזה, זה היה מרשים מאוד. האופן שבו גדודים פעלו סביב השעון. בסופו של יום, התפקיד שלנו כחיילים הוא להגן על אזרחים, להסתכל ולאפשר להם את החיים הנורמליים בקיבוצים אחורה. זה השלם, צה"ל בשבילי הוא? תעודת הביטוח של מדינת ישראל. מה היית רוצה לאחל לחיילי צה"ל ככה לקראת השנה החדשה? קודם כל, שנבצע את המשימות שלנו בהצטיינות, ואחרי זה שכל חייל וחיילת ישמעו על עצמם, ושאנחנו נשכיל להחזיר את כל החיילים שלנו בריאים ושלמים. ורמטכ"ל, את החג הקרוב, איפה אתה תעשה? את החג הקרוב אני עושה אצלי בבית, וכמו בכל חג אנחנו מזמינים חיילים בודדים, ככה שיהיה לי את החייל הפרטי שלי, שאני מקווה שיצא לחג, ויצטרפו את חיילים נוספים. תודה רבה. תודה רבה לכם. איך התרגיל עד עכשיו? כן? הגעתם עם סוכים? הגענו בהתחלה בהסקה. ביום הראשון? כן. ואתמול בלילה התנעתי.